לנתיבות ישראל, עמוד י' ב', שורה מישהו זוכר? מה? לא כתר כושר לא? שעת כושר נראה לי, לא? שעת כושר זו שעת כושר מה? שעת כושר זו הוא שעת כושר זו אל תעזב מאיתנו כלומר זו שעת פוליטיקה יש מהוראות פוליטיים גדולים בעולם כולו ובמיוחד בטורקיה ששולטת על ארץ ישראל ולכן זו הזדמנות לא להחמיץ הזדמנויות אפשר לומר נשב בשקט ונאמין בשם אבל זה לא ככה ודאי צריך ביטחון בשם אבל צריך ביטחון בשם במה שהשם יבטיח אבל מה שהשם לא יבטיח אומר רבין אברהם בן הרמב״ם בספר המספיק לעובדי השם שער הביטחון זה לא ביטחון בשם זה חוצפה אם אני השם אמר שירד מן ואם אני אוגר מן זה חוסר ביטחון בשם לכן המן הרכיב אבל אם עכשיו היום אצא החוצה לאסוף מן מתוך ביטחון בשם אין ביטחון בשם השם לא יבטיח לך מן אז מה אתה מחליט בשבילו השם יבטיח גאולה אבל השם לא יבטיח שזה יהיה אם נשב לחיבוק ידיים הוא יבטיח גאולה הוא לא יבטיח איך רב עמי כשהיה נוסע בספינה היה בודק אם אין חורים אבל גם אם אין חורים היא יכולה לטבוע טוב זה כבר לא תלוי לי הביטחון מתחיל איפה שההשתדלות מסתיימת אתה משתדל מה שאתה יכול אבל גם אחר כך זה לא בטוח זה השם מחליט אתה חולה הולך לרופא הוא לא אומר השם ממית ומחיה אבל כמובן גם הרופא זה לא אחרי כל מה שהרופא עושה זה השם מחליט ניתנה ורבו ירפא ניתנה רשות לרופא לרפא שלא תאמר השם מחי והשם מסי השם מכה, השם מרפא, אבל אתה אומר רפא השם, נא רפא השם, נא רפא השם, ודאי, אבל הוא לא אמר איך. לכן, אנחנו צריכים להתאמץ בכל האמצעים. בסידור, עולה תריה. ומצפים לישוע ככה כתוב בגרסאות שלנו בסידור Thank you.
למה אני לא מוצא? בשעתך קיווינו כל היום. לא כתוב בסידור הזה, הוא מצפים לשוע. בנוסח אשכנז. כי בשעתך קיווינו כל היום. ברוך את השם, מצליח כרגע לשוע. סידור ספרד כתוב, מצפים לשוע. יש אפילו אומרים שפעם היו סידורים, היה כתוב בסוגריים. ומצפים לשוע פה, צריך לצפות לשוע. אחר כך הוציאו את זה מן הסוגריים. על כל פנים, משועתך קיווינו כל היום, קיווינו, ציפינו. הוא מביא שם שבת למד א' עמוד א', ציפית לישוע. עכשיו, פה יש אריכות. אני מדלג. הציפייה מתחלקת לשני חלקים. הציפייה כוללת גם שימת עין תדירית. הוא שם לב, כמו הצופה בצפה, בצבא, על ראש המגדל. גם בין שום יחס של הכרה גלויה חיצונית אל הישוע. לא נראה שום סימן של ישוע. הכל תקוע. כמו שהיה מצפה, עומד על המשמר ימים על שנים, ולא יעזוב עמדתו גם באין לפניו דבר מחודש. הוא לא מתייאש. מצפה. אבל אתם מצפים מישהו כבר 1,000 שנה. תרדו מזה. לא. ממשיכים. וגם חלק שני, שבכל עת מצו, של איזו הערה, מתעורר משהו. זה לא הערה כמו הערה למטה בעמוד, אלא התעוררות. מה? הערה. שיראה, שראוי לעשות איזה דבר לישועה. מה? יש הזדמנות? יחיש פעולתו ולא יעזוב. כמו שהמצפה בראותו על פי צפייתו, שבה שעת מעשה לבריחה או הגנה מאיזה אויב וכאלה, עליו חובה לעשות מה שדרוש לעשות לטובת המצב. כן, יזרז לעת הנכון ולא איחור רגע וזמן. וכן, יש שני מובנים. מובן אחד, לא קורה כלום. מאמינים, מאמינים, מאמינים. דבר שני, לערוב להזדמנויות. ויש הזדמנות, תעשה מיד כל מה שאפשר. לאלה שתי התוכניות יחדיו, הנראות כמתנגדות זה לזה. כי הראשון, אמונה פסיבית, מאמינים. השני, לפעול. הצפייה, צפייה מחשבתית וזירוז בית הכושר, צריך להתרומם בעומק העיון של ציפייה לישוע. צריך שניהם. אז יש חרדים, רק הסוג הראשון. מאמינים, מאמינים, מאמינים. הם צודקים. והציונים, בוא, ננצל כל הזדמנות. זה לא סותר. יעקב אבינו, הוא יודע שהבחורה שלו מוחז בכבש שם. תן לי מן האדם הזה. מוכר את הבחורה. כלומר, הוא חיכה להזדמנות. הידע שהבחורה תחזור לה, אבל צריך להתאמץ. הרמב״ם, מסכת פסחים, משנה פסחים, פירוש על המשנה, סוף פרק ו' חזקיהו מלך יהודה עשה 6 דברים. 3 הודו לו חכמים, 3 לא הודו לו. אחד מהדברים שהודו לו, כלומר אמרו לו שכוח, גנז ספר רפואות.
היה ספר עם רופא, עם תרופות, עם רפואות, והוא גנז. אז יש לי מסבירים. כי זה לא טוב שיש רופאים. זה מקלקל את הביטחון בשם. לכן הוא גנז. סגר את כל הרופאים. כדי שאדם יפתח בשם. הרמב״ם אומר, הפירוש הזה, אי אפשר לקבל אותו. אלא מה, מבינים למה אדם לא הולך לרופא. אם נגזר עליי שיחיה בלי רופא. ואם נגזר עליי שעמוד גם עם רופא. אז לא הולך לרופא. אומר הרמב״ם, אם ככה, אל תאכל. אם נגזור עליך שתחיה, תחיה גם בלי לאכול. ואם נגזור עליך תמות, תמות גם אם תאכל. אז זה חוסך הספקה. לא נכון, אומר הרמב״ם. אתה עושה מה שאתה יכול, וכזה שהוא מחליט. אמנם רש"י במסכת ברכות דף ח' ששם מובא שחזקיהו מלך יהודה גנז ספר רפואות, הוא אומר שיהיה להם ביטחון והשם והתפללו, שזה הפירוש שהרמב״ם שולל. אז מה? אז רש"י לא מסכים עם הדברים שאמרנו? אין היה. זה היה יוצא דופן. כי אחז מלך יהודה, אביו של חזקיהו, הוא היה מטריאליסט, כופר, כל מה שאתה רוצה, סגר כל בתי הכנסת, כל הישיבות, הכל. חיסל כל ספרי התורה. אז חזקיהו מלך יהודה, קיצוניות הפוכה. לא נעסוק בכלכלה, נלמד תורה כל היום. שמנו של חזקיהו מלך יהודה, שהיה דולג בתי כנסות ומדרשות, נפקיר את השדות. זה קיצוניות. קיצוניות א', כנגד זה קיצוניות ב', מכירים שיטה. הקיצוניות היא לא בריאה שנייה, אבל בתור תרופה. תרופה. ולכן, מה שהוא שאל, אבל הקדוש ברוך הוא הבטיח, השב בשקט. אגב, רבינו, רבי יוסף אלמו, ספר העיקרים, שער ד' שמדבר על השגחה האלוקית, פרק ח' ט' בערך, הוא אומר, על פי הסברה הזאת לא לעשות כלום, גם אל תלמד תורה. כי השם הבטיח שכולנו נהיה נביאים, הבטיח, הוא מעלה הארץ דת את השם, כמים לים מכסים, אז בשביל מה להתאמץ? ודאי אף אחד לא יגיד את זה. ודאי, ותמלא דת את השם על ידי שנלמד, שכולם מסכימים. החרדים אומרים, השם מבטיח, זה לא נלמד, לוודאי לא. אז גם פה אומר רבי יוסף אלמו, אותו דבר. ולכן, זה שעת הכושר. צריך לנצל את ההזדמנות, שעת פוליטיקה. כמו שראינו שם, אל ציפית על ישועה. הוא קורא לזה באורות הקודש, הסוג השני, הציפייה היוצרת. יש הציפייה הפסיבית, ויש הציפייה היוצרת. אני פועל, אני עושה כל מה שאני יכול. אורות הקודש. בדחיפה הכרחית זו. זאת אומרת, יש דחיפה.
אתה לא שולט על זה. יש מאורעות בעולם, טובים, לא טובים, פוגרומים ברוסיה תהפוכות אצל העמים ובטורקיה, הכל מטלטל, וגם הספינה שלנו מטלטלת. נכון, זה תחופה הכרחית, אתה לא בעל הבית של סיבכי המאורעות האלה. זה מסובך, מושך לכיוון זה, מושך לכיוון אחר, מתרוצץ בכל הכיוונים. זה לא כיוון חלק בהיסטוריה, התעוררויות לאומיות ומלחמות. נשתמש, זה נכתב בשנת תרע"ג, שנה לפני פרוץ מלחמת עולם הראשונה, שאמרנו, הרבה ראו את זה, הרבה התעלמו. זוכרים את השיר, הגברת המרכיזה, נכון? נרדמו בשמירה, אבל הרבה ראו שיש תסיסה גדולה בעולם. נשתמש להתחיל להעיר ולבאר באמת את ערכי הפוליטיקה שלנו. הרי זה שעת פוליטיקה, אז גם אנחנו נעסוק בפוליטיקה. הרי ממילא יש פוליטיקה, ממילא הספינה נזרקת מעבר לעבר, אז נחשוב באיזה כיוון. בכיוון הרוח, כן, אבל הרוח מתחלפת. אז כשהרוח נושבת בכיוון שאתה רוצה, תשים הרם מפרשים. כשהרוח נושבת בכיוון ההפוך, תוריד מפרשים. אתה מנצל את הרוח. וגם מי שמבין בספינות מפרשים, אפשר גם לנווט נגד הרוח בזיגזג. זה המצאה של הערבים כאשר הם היו עמים עם תרבות גבוהה מאוד. אז ממילא הרוח נושבת, אז תנצל את זה כדי להעיר ולבאר באמת ערכי הפוליטיקה שלנו. אז מה אנחנו רוצים? מה אנחנו רוצים? נברר על עצמנו אחרי שנדע מה אנחנו רוצים. אנחנו נקים מפרשים, אם הרוח הוא נגד הרוח, כי שקודם צריך להחליט לאן רוצים להגיע, לא להיות סתם מטולטלים בכל כיוון. לבאר, להעיר ולבאר, להעיר, להעמיק ולהסביר באמת, לא סתם קשקשת של עיתונאים בכל הכיוונים. ערכי הפוליטיקה שלה, פוליטיקה זה הנהגת העיר, פוליס עיר, אחר כך זה יתרחב לא רק העיר אלא האזור, המדינה, העולם, לא רק כלפי חוץ אלא גם כלפי פנים. כלפי חוץ הכוונה איך אנחנו נגיב מול הטורקים, מול העמים אחרים, מול הרוסים, איך להתנהל, ערבים, וגם כלפי פנים. מה אנחנו צריכים להבין מה קורה עכשיו? כמובן, מה שקורה עכשיו זה תחילת התחייה הלאומית. זה מה שהוא רוצה להסביר. את התחייה. מה שלא כולם הבינו. החרדים לא הבינו, החילונים הבינו. דיברנו על זה בריחות. הרב ריינס, מייסד המזרחי, הוא אמר, המזרחי, עלייה לארץ, זה לא קשור לגאולה.
גאולה, נשב ונחכה. אלא מה זה? להציל יהודים ממוות, להציל כבודם של ישראל וחייהם של ישראל. בשביל זה שיבת ציון, בניין הארץ, זה לא קשור לגאולה, לא קשור. זה מיסטי גאולה, לא. גאולה, השם יעשה. אסור לנו ליזום. והחילונים כן רצו תחיית האומה, אבל לא הבינו כמובן שזה התגשמות הגאולה שריבונו של עולם הבטיח, כי הם לא מאמינים בתורה. הרב קוק אומר, זה התחייה. עכשיו זה מתחיל. גו, כמו שאומרים. כן? הרב ריינס, אם ממילא עולים לארץ, אז מה נפקמינה? מה? אם ממילא עולים לארץ ישראל, אז מה נפקמינה? אתה שואל שאלה טובה. מה היא נפקמינה? אם זה גאולה או לא גאולה? ממילא צריך להיות לארץ. ממילא צריך לבנות את הארץ. אז מה זה משנה אם זה גאולה או לא גאולה? הרי מצוות זה מצוות. מצוות אינן מושפעות על ידי ענייני אמונה. אסור לפסוק על פי ענייני אמונה. לומר זה גאולה אז נעשה ככה, זה גאולה לא נעשה ככה. שאלה כללית. אז קודם כל צריך לדעת שהתורה זה לא רק עניינים מעשיים, זה עניינים מחשביים. יש מצוות מעשה, יש מצוות מחשבה, יש מצוות רגש, ויש מצוות אמונה. זה מצוות, זה מצוות. פרשת שמע הראשונה יקבל עול מלכות שמיים, הוא מאמין בריבונו של עולם. ראשי, שני, יקבל עול מצוות, הוא מקיים מצוות. צריך שניהם, אמונה ומצוות. מי שמאמין לא מקיים מצוות, האמונה זה מילים באוויר. ומי שמקיים מצוות ולא מאמין, זה כופר. זה כופר מקיים מצוות. אז צריך אמונה בשם ומצוות. זה מצווה, זה מצווה. חובות הלבבות. יש חובות המעשים, יש חובות הלבבות. מלא בתורה. לא תשנא ולא תחמוד ולא רשימות ארוכות. לכן, יש מצווה להאמין בגאולה. וכשהגאולה קורית, יש מצווה לומר, או. איפה זה כתוב בגמרא? וציפית לישועה. מה שקראנו פה? מה זה וציפית לישועה? להאמין שתבוא ישועה. וכשהיא באה, או, תודה, בא ישועה. רן, שם, על מסכת שבת, למד א', וציפית לישועה, מילה אחת הוא אומר, בימיך, הנה עכשיו, אני רואה, אני רואה. סיפרתי סיפור של הסופר האנגלי, שכחתי שמו. יש פה הספר שלי, שכחתי שמו. טל חרמון על התורה. אין. כן? לא, אין. סופר אנגלי. זה בהפטרת פרשת בראשית. סופר אנגלי. היה כפר קטן מסכן, שימום מוות. סופר אנגלי מגעיל, אבל הסיפור הזה בסדר. ומשתממים בלילה, מתאספים בכיכר, ויש שם איש אחד מספר ניסים ונפלאות ושטויות. וכולם נהנים. הוא סיפר היום, כשחזרתי מן העבודה,
עברתי על שפת הים וראיתי שתי סירנות שמסתרקות בשערותיהם הירוקות במסריקים של זהב. יא! אחר כך, כשעברתי על יד ההר, היה שם קנטור. מלך חיים אגדי, עם גוף של סוס וראש של אדם. הוא הסתכל עליי ונבלע בהר. עוד. וכשעברתי ביער, היה שם סעיר שניגן בחליל וכולם רקדו. יום אחד, הוא חזר מן העבודה וראה שני בנות ים מתרוממות מעל הגלים וסורקים את שערותיהם הירוקות במסריקים של זהב. וכשהוא עבר על יד הגבעה, קנטור הסתכל עליו מעל כתפו ונבלע בסדק בהר. וכשעבר בחורש, היה שם סעיר עול ימים אשר הרקיד בחלילו את כל חיות היער. אותו ערב, כשישבו, אמרו לו, נו, מה ראית היום? אמר היום, שום דבר. הבנתם את המשל. מדברים ומצפים ומקשקשים ומאמינים. וכשזה קורה, לא שמים לב שזה קורה. אז זה חיסרון בציפית הישועה. רב גדול בצרפת, פרופסור נהר. אחר כך הוא למד טונות מהר"ל, כתב ספרים על מהר"ל. רב קהילה, פרופסור. הוא ייסד באוניברסיטת שטרסבורג בצרפת מחלקה ללימוד מהר"ל. הוא אומר, כתוב, כבז גלויותינו. בהתחלה אמרתי, זה רק בשביל לומר. אחר כך אמרתי לתלמידים שלי, וסנס כבז גלויותינו, צריך לעלות. ואחר כך אני לקחתי את המזוודה שלי ועליתי. ענב כזה, מודה. בהתחלה הוא חשב שזה רק בשביל לומר. אחר כך זה לומר לאחרים, אחר כך זה לומר לעצמו. גם פה הוא המשיך ללמד באוניברסיטה, לא זוכר מה. יש לו ספרים שתורגמו גם לעברית, על המהר"ל, על נצח ישראל וזה. לכן, יש מצווה להאמין. והמצווה להאמין זה לא רק להאמין שזה יהיה, אלא כשזה קורה, לראות ברוך השם, זה קורה, ולהודות לקדוש ברוך הוא. זה הדבר ראשון. עכשיו, בזה לא אמרנו, זאת אומרת, זו התשובה על השאלה, מהי נפקא מינה, זה בעצמו מצווה. ב', יש קשר בין מה שאדם מאמין ומה שאדם עושה. ככל שאדם מאמין במה שהוא, הוא עושה יותר טוב. יש לי מצוות צדקה, אתה חייב לתת. אבל אם אני מאמין במצוות צדקה, אז אתן יותר צדקה. אני מתלהב, עשה יותר. אני חושב שעכשיו זה הקץ המגולה, אז אני אמסור יותר נפשי. עלה לארץ, קשה לעלות, אחר כך, כן, לא. אבל אם אני מאמין, עכשיו מתקיימת ההבטחה האלוקית של שיבת ציון, של אחרי 2000 שנה, או, גם אני רוצה להיות חלק, גם אני הולך. ואני לא רוצה להפסיד. זה טרגדיה.
להיות עד פסיבי של ההיסטוריה שלו, אלא צריך להשתתף. לכן זה שני דברים. קודם יש מצוות אמונה, להאמין בזה, להאמין בזה, מן השאר, להאמין בגאולה, שכולל, כשזה קורה, לראות. בית, האמונה משליחה על המעשים. לכן, איגרות הרב קוק, י' ח', איגרת י' ח', י' ת' כ', שלטון על הדעות. האם אדם יש לו חופש דעות, או הוא יכול, אפשר לכפות אותו מה לחשוב. אז הוא כותב, זה דבר שלא נשמע. אז הוא שואל אותו, הרב אומר, שלמעשה אי אפשר לכפות על דעות, או שזה אידיאל. לא, אמרתי למעשה, ודאי צריך לכפות על דעות. אפשר לכפות, להאמין בשם, לכפות. רק זה לא הולך בימינו. כי תדע לך, אי אפשר להפריד בין המחשבות והמעשים. אם אדם לבוש צנוע, אבל הוא לא מאמין שצריך להיות צנוע, אנחנו יודעים איך זה ייגמר. אם אדם חושב שלרצוח זה לא בעיה, או אני לא רוצח, אבל אני חושב, בסוף הוא ירצח. אם הוא חושב שזה לא בעיה ללכת ערום, בסוף הוא ילך ערום כמו באיי הגיינה. כלומר, אי אפשר להפריד בין המחשבות והמעשים. מה שאדם מאוד מאמין, הוא עושה. הוא לא מאמין שצבא זה טוב. יש לו ברירה, הולך לצבא. אבל הוא לא מתנדב ליחידה מובחרת. הוא לא חותם קבע. אבל הוא מתלהב. או, צבא, ברוך השם. אז הוא מתלהב. אז הוא לוחם. הוא לוחם כדי להיות בצבא. קצין אחד נקטע לו היד. הוציא אותו מצהל. רצה לחזור, מה תעשה? היה תבע צהל בבית הדין הצבאי, בית המשפט הצבאי. אמרו לו, הלכתי לכם עם יד אחת. אמר אחד מהשופטים הצבאיים, איך תדרוך נשק? תביאו נשק. עם יד אחת, הוא דרך את הנשק. אמרו, בסדר, תחזור לצבא. היה קצין והוביל לאחד מהניצחונות. עקשן, הוא מאמין בצבא. זה לא תמיד הולך. היה אחד בישיבה, לא רצו לגייס אותו, כי הוא גבוה מדי. אז אין להם נעליים בשבילו. אני אקנה לו נעליים, הם לא רצו, מכירים במשרד. ואחד קטן מדי, אין להם נעליים כל כך קטנות. הרב דוד קודם, אבל אני אקנה לו נעליים. לא רצו. היה אחד עלה מחוץ לארץ, הרב מרדכי ציון. לא, אי אפשר כי אתה מבוגר מדי. אני הוריד לו שנים. לא רצו, מה אני יכול לעשות? יש אנשים על כיסא גלגלים, לחמו להתגייס. והם יגייסו, והם מול מחשב עושים דברים וזה. כי זה יקר לו. אז יש קשר בין האמונה ובין המעשים. אם כן, תחיית האומה. אבל אתה צודק. מי שלא מאמין שזה גאולה והוא לא לארץ, ברוך השם. ולפעמים יש חרדים אומרים, אסור לעלות לפני הגאולה. וכיוון שזה לא גאולה, אסור לעלות. מי אומר ככה? סתמר. כמובן, אין להם התנגדות שחסיד סתמר אחד יעלה. יש פה חסידי סתמר. אבל לא כלל ישראל. מי עוד אומר ככה?
חבד. אין להם התנגדות שחבדניק אחד יעלה. אבל זה לא הזמן לעלות לארץ. לא הגיע הזמן, צריך להישאר שם. שיחת הרבי האחרון. ראה תפשין למד בית. אל תחשבו שאני מכיר בעל פה את כל איגרות הר. לא מרצונך יצאת לגלות, לא מרצונך תצא מן הגלות. אתה רוצה ארץ ישראל, תעשה כאן ארץ ישראל. שנאמר בכל מקום, אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. כלומר, פה זה מעכב. טוב, אם כן, לא רק, מה הולך עם הדבר הזה? למה הוא לא פועל? פלא. אבל זה מוקלט, נכון? אפשר לשלוח לי, להתיק לי. אפשר להמיר את זה לקובץ של... כן, לא יודע למה. הוא לא מאמין בגאולה. אז יש באופן חיצוני ומעשי. מה עושים? מדברים עם הטורקים, מדברים עם אלה, פועלים פה, פועלים שם, מה נעשה? למה נעשה? כפי דרישת תנאי חיי נאובים, לעלות לארץ, לא לעלות לארץ, כן לבנות, לא לבנות, מה, תכלס. ודאי, צריך להחליט. הרוח נושבת. אבל לא רק זה, אלא כפי דרישות תנאי חיי נאובים, שהם לעצמם, במציאות, ואחרותיהם של עסקנינו הפוליטיים. עסקנים הפוליטיים מובילים. אז יש, לא יודע מה, שיש קונגרס ציוני, יש עסקנים. זה ביטוי מיוחד. יש מנהיג פוליטי, יש עסקן. המנהיג הפוליטי, יש לו אידיאל, יש לו כיוון, והוא מושך אל הכיוון הזה. ועסקן, יש לו גם מחשבה, אבל הוא לא מנהיג. מסדר, מארגן, מרוויח פה, עושה קומבינה פה, לא טובה. המזרחי, עסקנים. אוהבים את התורה, רוזים תורה, ולכן רואים, יש הסכם פה, הסכם שם. עסקנים מעולים. אבל צריך מנהיג, שיגיד לאומה, לשם צריך להגיע, זה המטרה, קדימה. יש קצין, הוא מנהיג, ויש רסר ארגון, איך קוראים לזה? מה? רסר משפט? רסר. רסר מה? משפט? לא, מטפל. באוכל, בנשק, בכל. הוא חשוב מאוד. אבל הוא לא צועק אחריי. הוא מארגן את הדברים במחנה. הוא עסקן. עסקן קדוש. אבל הוא עסקן. זה לא הקצין שצועק אחריי. אז העסקנים הפוליטיים הם עסקנים, הם לא מנהיגים. למה הם לא מנהיגים? כי אין להם הכיוון לאן להגיע. טוב, נו, סכנה ליהודים, נעלה לארץ. אי אפשר לעלות לארץ? טוב, אז זה בוגנדה. יפה מאוד. זה יציל יהודים. בוגנדה. מה זה צריך להיות?
בשביל הסקן זה 100%? בסוף זה לא עלה, כן. זה סתם נזרק באוויר, זה לא היה מציאותי. אבל הנה, מצילים, יפה מאוד. גם מצילים כבוד האומה. זה זמני. אבל אם לא, לא מוכנים? בספר מעייני הישוע, מי מרון, של רב חרלאפ, מה יהיה אם יגידו לנו אנחנו ניתן לכם חלק של ארץ ישראל אם אתם תחתמו שאתם תוותרים על חלק מארץ ישראל? נכון, החלטות האום וזה, הוא אומר לא, אי אפשר לוותר, אי אפשר לחתום על יד שאנחנו מוותרים, אז לא נקבל כלום. אז לא נקבל כלום. אבל יש יהודים בסכנה. אז מה אם יש יהודים בסכנה? אין אדם בבא קמא סמך מציל את עצמו בממונו של חברו. אדם הוא בסכנה. אז גונב דבר מחברו. אסור, אומרת הגמרא. עבירות אתה יכול לעשות, אבל לא לגנוב. מחלוקת רש"י ותוספות. תוספות אומר, אם הוא גונב, אחר כך הוא יחזיר. רודפים אחריי, מחבלים, אני גונב רכב, נחזיר. תוספות מותר. רש"י אומר, לא. גם אם תחזיר, לא. זה מחוץ לתחום. אתה רוצה להציל אנשים? על ידי שאתה גונב ארץ ישראל? מכלל ישראל לכל דורותיו, וחותם על נייר שאתה מוותר, אתה לא רשאי. מבינים מה זה מנהיג? זה בימי מרום, כרך וב, אני חושב, מעייני הישוע. איגרת מאוד חריפה. גם פה הוא מדבר על זה. לכן, אבל עסקן? עסק טוב. עכשיו אין לך כלום. אתה חותם חלק כן, חלק לא. יש אחד, הוא חטף את אשתי. הוא אמר, תראה, תחתום על פתק ששישה ימים היא שלך, יום אחד היא שלי, ואני מחזיר לך. עוד מעט אחתום לך את האגרוף שלי בפרצוף שלך. כן, אבל תשמע, תשמע. אין תשמע, תשמע. אין. זה לא עסקים. אם יש לי שולחן, כיסא, אפשר להתפשר. אבל על זה אי אפשר להתפשר. רמב"ם הלכות יסודי התורה, פרק ה' ושם התוספתא. תנו לנו אדם אחד ונהרוג אותו, או נהרוג את כולכם. תהרגו את כולם, כולל האחד כמובן. תנו לנו אישה אחת מביניכם ונטמא אותה, אם לא נטמא את כולכם. תטמאו את כולנו. אתה לא יכול להסכים לדבר הזה. אז כאן יגיד, אחד זה פחות מכולם. בוא נהיה, תביא נייר, נעשה חשבון. אבל מנהיג יגיד לא. אסור לך להסכים לדבר כזה. בשב, בקום ועשה. זה מה אתה יכול לעשות. אתה לא אשם. אז יש עסקנים פוליטיים. אבל האידיאל זה לראות קדימה. מה רוצים? מה צריך לעשות עכשיו? אלא גם מצידה פנימי, העצמי, פנימי עצמי, לאן ריבונו של עולם מוביל אותנו?
כפי מהלך ההיסטוריה הכללי שלנו והוראת הכרתנו עצמית העממית, שבאמת דווקא על פי זה תעשה לנו פוליטיקתנו ההובית את דרכה צולחת. טוב, נחזור על זה בעזרת השם בפעם הבאה. נרשום עמוד י"ב, שורה מתחילה, חיינו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, במילים אילה.